ערב טוב לך, שר החינוך יואב קיש. ערב טוב, שר. תגיד, אי אפשר לעצור את הרן ארז הזה? אפילו ש... אני לא שואל אותך, אני יודע שאתה בוויכוח איתו. אי אפשר לעצור את הסיפור הזה? מה, ריצת אמוק, שביטה, שביטה, שביטה. מה קרה? שכחת להוסיף את העיצומים, לא מסר ציונים, פגע בטיולים. לא פגע בי, אז לא ידעתי. אז אני אומר לך, פגע מאוד בילדים, נגיד לך יותר מזה. פונים אליי מורים ואומרים לי, שחרר אותנו מרן ארז. זה אני לא יכול לעשות, הוא נציג ארגון העובדים, אבל חד משמעית, ההתנהלות שלו בתקופת מלחמה שעורייתית, דבר ראשון הוא פוגע במורים, פוגע בתלמידים. אני עשיתי הכל, באמת, הבאנו הסכם שכר ראוי וטוב למורים. לקחנו את כל המסגרת התקציבית, לא הורדנו שקל, למרות שאתה יודע, המדינה בלחץ. אז על מה הוויכוח? הוא מצא איזה נתלה באיזה משהו של הסכמים אישיים. דרך אגב... הבנתי, 6% הסכמים, ניסיתי לקרוא באמת לקראת התוכנית, והייתי בקי, גם הייתי מנכ"ל שלטון מקומי, אני מכיר, לא הבנתי, מה זה ההסכמים האלה? אין. אז תסגור על 3% וגם אנו... זה גם סטנדרט, יש את זה בהסתדרות המורים, יש את זה בחברת חשמל בנמלים, אתה יודע יותר מזה, זה יעזור לנו לטפל בטלנטים, בחוסרי מורים, כשאני צריך מורה לפיזיקה ואין לי, אני יכול להביא מישהו מהטכניון שילמד, זה בדיוק המטרה, בסוף זה לטובת הילדים, הוא צריך להבין את זה, זה לא פוגע בארגון, הוא פשוט טיפס על עץ ועושה פה נזק עצום למורים, מיותר לחלוטין. הוויכוח הוא כבר לא על כסף, הוויכוח על משהו. לדעתי, אם אתה שואל אותי, זה משהו בתוך הארגון שלו, לקראת הפרישה שלו. הוא צריך להראות פוליטית שהוא הביא את כולם לשביתה. תגיד, על חשבון ילדי ישראל, אתה אומר לי שמישהו עושה פוליטיקה? אני אומר, אני לא רואה שום סיבה הגיונית לשביתה הזו. אני אומר, עד היום אני עכשיו גם, שיבוא, שנשב, אני מוכן לעשות הכל עד כניסת השבת ומצאת השבת. לא יכול להיות שהוא מפקיר את הילדים, מפקיר את המורים, בשביל, באמת, קפריזה ארגונית כזו מיותרת. תגיד, איך אתם מתמודדים עם האתגר המלחמתי הזה? אתה יודע, הראשון לספטמבר זה ביום ראשון הקרוב, ו... אלפי ילדים בצפון לא ייכנסו לבית הספר, אז קודם כל איך אתם מאורגנים? אז קודם כל אני חייב להגיד מפה, אני רוצה לומר בצורה מאוד ברורה. הייתה שנה קשה מאוד למערכת החינוך. המורים, אני מצדיע להם, מורים, לגננות, הם הצילו את החוסן הלאומי של מדינת ישראל, והם עשו דברים מדהימים. לגבי השאלה שלך, תראה, יש לנו אוכלוסייה של מפונים, 16,000, הם כבר נמצאים בכל מיני מתווים ומענים, עם ילדי קירת שמונה שנמצאים חלקם באילת, והקמנו להם בית ספר ספציפי או בתל אביב. זה אתגר אחד, הוא מטופל. האתגר השני זה העוטף. יש לנו חזרה, יש הצלחה, יש... זה מספק אותך האירוע הזה? אתה חושב ש... לא, זה לא מספק אותי, צריך להחזיר אותם לבתיהם. אני שואל. לא, לא. אני אומר את זה, ואני אומר את זה גם בכל פגישה, כולל עם ראשי הרשויות שהייתי. אנחנו מחויבים להחזיר את התושבים לבתים, לדעתי דרך אגב. זה יקרה רק עם מלחמה עצימה מול לבנון וחיזבאללה. אין דרך אחרת, ואנחנו מחויבים לעשות את זה. אני לוחץ על זה כבר הרבה זמן. אני אומר את זה גם לראש הממשלה, גם לשר הביטחון. אנחנו מחויבים לזה, וזה בא... אני מוצא רגע החוצה מנושא החינוך. להערכתי, זה הדבר שאנחנו חייבים לעשות. זה לא קורה, ואתה יודע, בדיוק כמוני את התסכול ואת ה... שיקולים המורכבים יותר שיש בעניין הזה, אבל אין לי ספק שזה יקרה, ויקרה גם לדעתי, יכול להיות מאוד מהר. שם רגע את זה בצד. אני בסוף יש לי מצב נתון, צריך לתת פתרונות. אז גם להם, גם לאותם... לדרום נתת פתרונות לכולם? בוא, אני רוצה ללכת איתך אזור-אזור. כן, בדרום המצב הוא כזה. בוא נלך לפתרונות לדרום. יש לנו יישובים שעוד לא חזרו לבתיהם, זה אותם יישובים שסבלו הכי קשה ב-7 לאוקטובר. בערי, ניר עוז, סופה, זה היישובים שלהם, למשל בערי. הם לא חזרו למקומות, לא הוחזרו כי צריך לשקם את בערי. למשל בערי, עוזבים את מלון דיוויד לחצרים, בנו להם קרבילות לכל המשפחות, ומערכת החינוך שם גדלה והגדלנו אותה בשביל לקלוט אותם ולטפל בהם, כולל חוסן והרבה שעות והרבה השקעה. ואז הם יחזרו חזרה. ועוד שנה, שנתיים יחזרו בסוף חזרה. אבל הם פועלים בנפרד מה... בבית הספר או כיתות מעורבות? אז חלקם הולכים אולי, בגלל שהם מגיעים לחצרים, אז חלקם אולי יגיעו באמת לנופי הבשור, אבל אם לא, יש להם בתוך מערכת החינוך של מה שנקרא מתחם חצרים. אז רק הקיבוצים, שלושת הקיבוצים, אז אלה באמת אותם יישובים שנפגעו קשה, לקח לדוגמה את כפר עזה. גם כן, מתחילים לחזור לרוחמה. עשים אותם רגע בצד, כי תם יש באמת בעיה מורכבת, מטפלים בהם כאילו הם עדיין מפונים. שאר העוטף, כל הרשויות, 90% חזרו. ופתחנו גם בתי ספר אורפיים, ואתה רואה תקומה. אני אומר לך את זה בגאווה גדולה, מדינת ישראל בעניין הזה יכולה להיות גאה. והורה ששולח את הילד יכול להרגיש בטוח שמיגוניות ו... כל המסגרות בטוחות מאושרות על ידי פיקוד העורף, ואמרתי יותר מזה, מי שמרגיש לא בטוח, נתנו לו מענה אורפי.
אם עכשיו לנופי הבשור, שזה ליד קיבוץ מגן וקרוב יחסית לגבול, מישהו מרגיש לא נוח לשלוח את הילדים שלו לתיכון, יכול לשלוח לאשל הנשיא, שזה פתרון עורפי. בסוף אני אמרתי בצורה מאוד ברורה, אחד, קודם כל אני לא מוכן לפתוח שום מקום שאין לו חתימה של פיקוד העורף שהוא בטוח, גם בצפון וגם בדרום, ושתיים, אני מבין את ההורים, מי שחושש יקבל מענה עורפי בכל מקום. אז בוא נלך לצפון, בצפון יש, אתה יודע, אתה יכול לתת פתרון עורפי לתושבי קצרין, לתושבי נהריה אפילו, אפילו לכיוון אקו. אתה מדבר באמת על קו האימות. קו האימות זה האתגר הכי גדול היום של מערכת החינוך. פתרונות לקו... אבל דבר קודם כל על המפונים. המפונים, אמרתי, הם לא נמצאים בכלל. זאת אומרת, נגיד קריית שמונה. קריית שמונה, אתה... בתל אביב, באילת, בכל מיני מקומות. ושם הם מסודרים, אתה אומר, עד אחרון התלמידים, אתם בדיוק... 2.7 מיליון, אני מסכים, מודה, יהיו כמה שאולי צריך לפתור את הבעיות. בסדר, אני אומר, אבל ב... יש, לכל אחד יש בית ספר ומסגרת, ואנחנו נדאג שלכל אחד בסוף גם יהיה בדיוק ומה להגיע, ויש עוד בעיות, אז יש לי בעיה היום, הנה, אני אגיד לך. יש לי 6 ילדים מחוננים שלומדים בבית ספר פוריה, שנפתח מיוחד לטובת ילדי קריית שמונה, צריכים הסעה מאזור בית שען. אתה מכיר את זה? מכיר את האזור. מכיר. אז אנחנו מטפלים בזה, ודואגים לזה, וזה סוג הדברים שאני היום עושה. אבל ברמת המסגרות הכל קיים, חד משמעית. אז בוא נלך ליישובי קו העימות. זה האתגר... שמתרחב. זה האתגר הכי גדול שלנו כיום, חוץ מרן ארז, שאת זה באמת אני חושב שעשיתי הכל, לא יודע איך אפשר להזיז את האירוע הזה, אבל אני מדבר על קו העימות. קו העימות גם יכול להתרחב. חיזבאללה משנה את הירי שלו, ואתה צודק. מה שעשינו באירוע הזה, הקמנו בתי ספר עורפיים. לאורך כל 13 בתי ספר חדשים, אז יש מענים, אם זה באקו לשלומי, כל שלומי עוברת ללמוד בתוך אקו בשלושה בתי ספר. פתחנו בית ספר מיוחד, יש בית ספר הרווה גיא, זה נקרא 1,000 תלמידים, שהיה בצפון בדפנה, שפונה, שנה שעברה, הם למדו משמרת שנייה, והיה מאוד קשה. שנה הקמנו להם בית ספר, שני מוקדים. מה זה הקמתם בית ספר? לקחתם מבנים יבילים, או הקמתם... או ששכרתם מקומות? אז אתן לך דוגמה. בקורזים, מבנים יבילים מאוד יפים, עם דשא מדהים. נבנה סדר גודל 4 חודשים. בראש פינה, צמוד לראש פינה, צחר, אזור תעשייה, לקחנו מבנים של מפעל. המפעל ריק. היום זה הבית ספר הכי גדול באזור. מכניס מעל 1,000 איש. ולקחנו את המפעל הזה, עם קירת, יש לו קיר בטון, שמנו מיגוניות, חתכנו לכיתות, עבדנו בשביל לתת את המענים. אז אני אומר לך, בגאווה גדולה, אנחנו גאים בהישגים האלה שנתנו פתרונות. עדיין, דרך אגב, יש יישובים שבגלל, וזה שיח שעשיתי ממש לאחרונה השבוע, בגלל חשש להגיע אפילו לצחר או למקומות האחרים, אנחנו פותחים לתלמידי היסודי, מה שנקרא למידה יישובית. בקיבוץ להבות הבשן, שהוא צפוני יחסית, יקבל למידה יישובית בהמלצת ראש המועצה, והתלמידים וההורים יוכלו לבחור האם הם שולחים את הילד לבית ספר האזורי שלו, או משאירים אותו בלמידה מושבית שם. אתה מסוגל להגיד שילדי ישראל, אחרי שאתה מדבר על הצדדים הפיזיים, הם בשורה הראשונה של תלמידי העולם? פעם היינו מתגאים, תמיד, מתמטיקה, אנחנו בהישגיות, ילדי ישראל מקבלים עם המלחמה ועם האירועים של השנים האחרונות את מה שנדרש מתלמיד בעולם המערבי, ב-OECD? ילדי ישראל, כמו כל ילדי העולם, עברו קורונה, שזה היה, מה שנקרא, פגע בכל העולם. מאז אנחנו רצינו להמשיך עם שקט. לצערי, היו עוד עיצומים של המערכת של רן ארז, אמרתי לך, שפגעו בילדים. עברנו שנה קשה של מלחמה, ולצערי פה נפתחים הפערים. אנחנו, לדעתי, גם בשנת הלימודים הקרובה, האתגרים לא נגמרו. אנחנו צריכים עוד להחזיר את השקט לצפון, כנראה עם מלחמה, עוד להילחם בעזה. אז לאן... יש לנו עוד שנה... אז לאן אתה רוצה לקחת את מערכת החינוך? לאן אתם רוצים? קודם כל, הדבר הכי חשוב זה חוסן נפשי. חוסן נפשי, חיזוק החוסן האישי והלאומי. אנחנו משקיעים בזה לא מעט, ויש לזה תוכניות שלמות, ובוודאי באזורים שנפגעו. התכוננתם לשבעה באוקטובר? יש איזו תוכנית לימודים מיוחדת לאותו יום? תוכנית של הנצחה וגבורה. אנחנו משלבים שם גם את הסיפורים של אותו יום קשה וגם את סיפורי הגבורה. יש לנו, למשל, אני לא יודע אם אתה זוכר, את הנאום של מנחם קלמנזון מצוות אלחנן, שבאו ובאותה שבת הצילו את אלה שהיו סגורים בבתי בערי. הנאום המכונן שלו בפרס ישראל היום נכנס לתוכנית הלימודים ויהיה כחלק משיעור לשבעה לאוקטובר. יש לנו מערכת שלמה שממוקדת בסיפורי הנופלים והגיבורים, גם ביום עצמו וגם לאחר מכן. סיורים גם לכפר עזה?
סיורים, באזור. סיורים באזור, בריא, זה עדיין שירות. רגיש, אבל אנחנו כמובן גם את זה נשלב. אנחנו עכשיו גם בחשיבה על הקמת של מוסד הנצחה, אנחנו בכל האירוע הזה. סרקיש, תראה, לפני מספר חודשים שמעתי אותך, אמרת בראשון לספטמבר יחזרו תלמידים בצפון, כמובן זו הייתה משאלת לב של כולנו, אני לא בא אליך בתלונות או בטענות, אתה לא חלק מהעניין הזה, אבל אתה באמת האמנת לפני 10 חודשים שאנחנו נהיה במצב הזה בנקודת הזמן הזו, ובכלל, האם אתה חושב שבראשון לספטמבר, לא הזה, בראשון לספטמבר 24, יכול להיות שתלמידים לא יחזרו לכיתות הלימוד שלהם? ראשון לספטמבר 25. 25. נהי לך ככה, תראה, המלחמה הזו, שהתחילה, אף אחד לא האמין על איך שהתחילה, ובית חשבו שהיא תיגמר תוך מספר חודשים, והגענו לסיטואציה אחרת. אני יכול לומר דבר אחד, אני חשבתי, שתהיה כניסה לרפיח, ואכן תהיה, ואמרתי, ואחרי רפיח תבוא המלחמה בצפון. זה עוד לא קרה. ההנחה והתפיסה שלי זה שזה אירוע שחייב לקרות בתקופה הקרובה. אני לא רואה את זה עוד שנה. יש פה מחירים מאוד כבדים שמדינת ישראל משלמת. הדבר הזה חייב להסתיים. הוא לא, דרך אגב, יהיה גם כואב. לא יהיה פשוט המלחמה הזו בצפון, שלא יישמע כאילו הולכים פה לפיקניק. יש פה אירוע קשה שיתפוס אותנו בשנת לימודים הבאה. אנחנו צריכים להיערך ולפעול תחת אש. אבל נהיה חייבים לשלם את המחיר הזה, בצד השני ישלמו מחירים הרבה יותר כואבים, אנחנו נחזיר את השקט והביטחון לצפון, אנחנו חייבים לעשות את זה. רצית לשים עליך את חליפת הטיסה ביום ראשון, ששמעת על פעולת המנע, אתה היה מטוסים באוויר, כאילו תחושה אישית. זה הזכיר לי מבצע שעשינו בכמה שנים, גשם סגולי לפני כן, שבאמת הורדנו את כל מטרות הטילים ארוכי הטווח, זה היה בהפתעה. זה היה צהל יזם ויצא לדרך, וידענו איפה כל הטיפה. אנחנו הולכים לעוד מבצעים כאלה? הפתעות כבר אין בתקופה הנוכחית, אבל... למה? הנה, הפתענו. זה הפתעה טקטית נקודתית, הם מפוזרים, הם מחופרים, גם אנחנו, כולם היום מוכנים. זה נכון שאתה רוצה לצאת למהלך מאוד משמעותי, אתה צריך למצוא את נקודת הזמן הטקטית הכי נכונה. היום אנחנו במלחמה, ואנחנו מחויבים לה, אני לא רואה דרך לצאת. קח אותך למקום אחר, כועסים עליך, השר קיש. שהחרדים, שאתה רוצה להכניס לחרדים לימודי ליבה, אני כל הזמן טועה, קודם כל, מי זה החרדים שרוצים לימודי ליבה? אומרים לי כל מיני קבוצות שלא האמנתי שיש, אבל למה כועסים עליך בתקשורת? זאת אומרת... תלוי איזה תקשורת, זה עיתון דה שקר כלשהו, אני לא מתייחס אליו בתקשורת. זה רק אור, כי אני קראתי את זה, תשמע, מה אני יכול לעשות? אני קורא לקראת הזה... יוסף מודיעין. ראיתי, בדיוק אני מ-8200, אני לא כמוך. 8200, אנחנו אוספי מודיעין. אמנם קצת עכשיו כואב לנו, אבל הבאנו את המודיעין, לא השתמשו בו. אבל אני קורא את ה... אז אני אגיד לך, אני חושב שאנחנו במדינת ישראל חייבים לשלב את החברה החרדית, גם בכלכלה, וגם מעבר לזה, לכל ילד חרדי צריך שיהיה את הזכות והאפשרות לפרוץ קירות הזכוכית וללמוד לימודי ליבה. התחלתי מהלך מאוד משמעותי, גם ברשת החינוך, הממ"ח, הממלכתי חרדי, שגדלה ב-50% עכשיו, וגם באופק חדש, תוכנית למורים, לרשתות, יש שם 180 אלף ילדים שאנחנו לא יכולים להשאיר אותם מאחור. ואני הולך לתת להם הזדמנות למורים להתפתח בהכשרה, מקצועית, ולשפר את היכולות שלהם. זה יבוא אחר כך לילדים, הם יעשו ליבה 100%, הם יעשו מבחני מיצב ופיזה, הם יעברו הכשרת מורים, הם יעברו פיקוח. בדיוק מה שכולנו היינו רוצים, זה כמובן כרוך בעידוד המורים ובתשלום שכר, בדיוק דרך אגב כמו שקורה בחינוך הרגיל, ופה כל שונאי החרדים לא מוכנים לתת לדבר הזה. כתבו היום גם כן בעיתון, ואני רוצה לדעת לך, לשאול אותך, שבתקציב הבא, אתה תצטרך כנראה להוריד ולקצץ מתלמידי החינוך הממלכתי בכדי להציל את החינוך החרדי. משווים את זה, אין בזה שום קשר. לכל ילד מגיע חינוך, אנחנו נלחם, אני לא אתן לקצץ את החינוך הממלכתי נקודה. יותר מזה, אנחנו... אתה יכול לתת פה הבטחה שתלמידי הקיצוץ, תלמידי החינוך הממלכתי לא יקוצצו? אני אומר לך יותר מזה, אנחנו שנה הבאה גם ניכנס לבינה מלאכותית. אתה יודע מה, אני אתן לך פה סקופ. פרויקט חדש שממש הבשיל עכשיו, יחד עם התעשייה, חודש בינה. בכל בית ספר יהיה מהנדס מההייטק שיגיע, יכשיר גם את המורים וגם את התלמידים לעלות רמה אחת בבינה מלאכותית. אין עוד מדינה בעולם שעושה את הפרויקט הזה. זו יוזמה שלנו, יחד עם התעשייה הישראלית, חודש בינה, כל מדינת ישראל, כל התלמידים, כל המורים יעלו רמה בבינה מלאכותית, מה שנקרא AI,
ואני חושב שאנחנו מחויבים לזה לטובת הכלכלה והתפתחות המדינה. תוך כדי שאנחנו מדברים, יש כל מיני דיווחים כרגע לקראת ישיבת הקבינט שאתה הולך אליה, ואני בגלל זה גם מסתכל כדי להבין. אני לא רוצה לשאול אותך שאלות על דברים שקורים כרגע בין שר הביטחון לבין ראש הממשלה. אחד מוציא הודעה, ושר הביטחון הוציא הודעה, לא אכניס אותך לעניין, כי הפרטים רצים עכשיו. גנץ תומך בהודעה של יואב גלנט, וראש הממשלה מוציא הודעת נגד. אני שואל אותך, תגיד, זה אמיתי? לא כל גנץ. מערכת היחסים הזו שבין גנץ נתמך על ידי גלנט, מה, גלנט הוא האופוזיציה שבקואליציה? ומילא, חשבתי שאולי גנץ שכח שהוא כבר לא בממשלה ולא בקבינט המצומצם. אולי הוא עוד יש לו איזה... אז אתה... יש לו אולי לגנץ איזשהו נוסטלגיה. נוסטלגיה לעניין. נוסטלגיה, כן. בסוף זה נושא רציני. יש לנו קווים אדומים בכל מה שקשור למתווה החזרת חטופים. אנחנו מוכנים לשלם מחירים כואבים. מה קו אדום? אפשר להתפשר על פילדלפי? תקשיב, אמר את זה ראש הממשלה בצורה מאוד ברורה. אני לא נכנס לפרטים, כי אני חושב שזה לא נכון. לא צריך פרטים. לא צריך לדבר על זה. ישבו פיזית, הוא אמר. אתה בטוח שזה מה שיהיה? אני אומר לך, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. אסור להתפשר בקווים האדומים. זה צריך להיות מסר מאוד ברור. מוכנים לשלם מחירים כואבים. אסור לנו לאפשר מצב שביום שאחרי חמאס יושב בעזה ושולט בעזה. בשום פנים ואופן לא. ולגבי הצפון, אתה חושב שיהיה אפשר להגיע להסדרה, כפי שאומר שר הביטחון, בלי ימי מלחמה עצימים? החלום הזה לא מאמין אפשרי? בזה. אני לא מאמין בזה. אני חושב שאנחנו נהיה חייבים להיכנס ללחימה עצימה וכואבת, ותהיה הרבה יותר כואבת בצד השני. אני חושב שכולל הרחקה של מה שנקרא האיום. הדחיה תושמד, כאילו, אתה לא תוכל לגמור אירוע בצפון בלי לפגוע בלבנון. המלחמה היא מול לבנון וחיזבאללה, ואני תמיד אומר קודם לבנון. לבנון תשלם את המחיר. אז יש לך שר ביטחון שלא מאמין בדברים האלה שלך, וכנראה מתה כללי שלא מאמין. אז איך תעשה מלחמה שכזו? יש קבינט שמכתיב מדיניות, ואני אומר לך בצורה הכי ברורה, להתחיל לרדוף את המשגרים. כמו שעשינו באותו יום ראשון, זאת תהיה טעות. זה יכול להיות אירוע טקטי מקומי, אבל אתה בשביל לנצח חייב לפגוע במוקדים העיקריים, התשתיות הכואבות של לבנון, זה המקום שאתה מנצח. הגנרל בראון שבא לארץ, בא להגיד לנו דונט? המתכ"ל צבא ארצות הברית? יש פה אירוע מורכב, אני חייב לומר לך, אני בשבוע האחרון כולי בחינוך, אז לא, אני לא מכניס לך, אתה יודע, בסוף הציבור גם רוצה... גם אם הוא אומר דונט, בסוף למדינת ישראל יש אינטרסים. וראינו את זה כשנכנסנו לעזה הקרקעית שהם התנגדו, ולשיפה, ולחאן יונס, ולרפיח, וכולל עכשיו. אנחנו, הידידה הכי גדולה שלנו, ארצות הברית, התמיכה שלה היא מאוד מאוד חשובה ואסטרטגית למדינת ישראל, ואנחנו מעריכים את זה. בסוף יש אינטרס ישראלי, אנחנו לא נוותר. אז בוא נחזור למה שאמרת, שהיית עסוק בו כל השבוע, תלמידי ישראל. קודם כל, יש מקום כבר שאתה תפתח את שנת הלימודים, קבעו לך או שאתה עוד לא יודע? אני אלך עם ראש הממשלה, ומכיוון שאיפה שהוא הולך, זה, אנחנו לא מספרים על זה, אז נשאר בסיווג. זאת אומרת, אתה בכל אופן תלווה את ראש הממשלה בפתיחה. ראש הממשלה בפתיחה. אז אני אלך איתך אחורה. אולי יש לך מסר לתלמידי כיתה א', שבאים השנה לפתוח את שנת הלימודים, ובכלל לתלמידי ישראל, אם אתה רוצה לתת להם מסר. אז קודם כל יש לנו 180,000, כ-180,000 בוגרי גן, בוגרי ובוגרות, שעולים ופותחים כיתה א', שזה יום חגיגי בשבילהם, התרגשות מאוד גדולה, עם כל זה שזה נפתח במלחמה. ואני אומר לך, ההישג הזה שתוך כדי מלחמה, מדינת ישראל חוזרת חזרה ומייצרת את שגרת מלחמה הזו, זה הישג עצום. הם יפתחו בהתרגשות ובחיוך רחב את השנה. שביתה. כיתה, בואו, גנים עובדים. עובדים. יסודי. רגע, בואו נגיד ככה, תלמידי כיתה א', אתם תגיעו. פותחים, יסודי. גנים תגיעו, יסודים תגיעו. גנים וחטיבות ביניים תגיעו. חטיבות ביניים כן, גם? כן, חטיבות ביניים אז גם. אז מה, רק התיכונים? י' עד י' ב', כן. רק בתיכונים. יעלה, את הולכת לבית ספר. בדיוק, תדע לך ש... כי בכיתה ת', אז אני הולכת לבית ספר. בתיכוניסטים אני שומע הרבה דעות, חלקם רוצים שביתה, אתה יודע, הם שמחו, אני אבל... אני מוכרח להגיד לך שבפחות בקבוצה של הבת שלי, הם רוצים לחזור לשנת הלימודים. אז אני חושב שזה... חנונים. א' צריך, לא, לא. זה בסדר גמור. אני מחזק אותה, תגיד לה שהיא קיבלה חטא משר החינוך. אנחנו כמובן נעשה הכל, אבל באמת, בסוף צריך להפריד ולהבין איפה המשמעות. גם במספרים, יש לנו 2.7 מיליון תלמידים. אתה יכול להבטיח ל-2.7 ולהורים שלהם שמערכת החינוך תיתן את כל מה שצריך. אתה יודע, אני אומר לך שאני רואה הורים ושומע הורים, אומרים, שמע, החינוך לא מקבלים כבר את מה שצריך. אני חושב שדווקא בשנה האחרונה ראינו איך המורים והמורות עשו מאמצי על. באמת, תיקח
מורה שבעלה במילואים, עם ילדים קטנים, והיא באה ולימדה ועשתה, אני מצדיע להם. יש אתגרים גדולים, אנחנו נלחמים על כוח אדם איכותי, זה דגש מרכזי שלנו. אין חוסרים של מורים? דווקא השנה, באופן מפתיע, כמעט ולא. אנחנו, לעומת שנה שעברה, אתה שואל אותי, שנה שעברה, אני זכרתי המספרים היו יותר גדולים, היה קשה, ונאלצנו, באמת, היה אתגר מאוד גדול. השנה, העסק מבחינת חוסרי המורים, הרבה יותר ברור. כשאמרת קודם AI, וזה מאוד מעניין אותי, כי אני בתחום הזה מתעסק, AI לכל תלמידי ישראל, או שאתם נותנים את זה עוד פעם ל... לא, לא, זה בדיוק העניין. כל המורים וכל התלמידים, כולם יחויבו לעשות מטלות בבינה מלאכותית. לא יהיה מצב שילד במדינת ישראל לא נכנס לצ'אט GPT ויודע בדיוק במה מדובר, גם אם הוא ילד ערבי בפריפריה, או לא יודע מה, ילדה שבמסגרת ש... מה, זה שעות מחשב? זה יהיה חודש בינה מלאכותית, ייכנסו לתוך בתי הספר. גם המורים שאולי לא הכירו, אנחנו נחשוף את כולם, נייצר רמת בסיס, ונרים את כל מדינת ישראל ברמה. צריך להבין, אף אחד היום לא יודע מה יהיו מקצועות העתיד בעוד 5 ו-10 שנים. המציאות משתנה בקצב מטורף. את הנושא של... המכשיר הזה, אני לא יודע מה יהיה איתו בעוד שנה, אתה רוצה אותו. את הנושא של לדעת מה זה בינה מלאכותית, לעבוד עם זה, להבין את זה, אתה חייב את זה, מה שנקרא, במס מרקט, אצל כולם. אם נשאר עם כמה מהנדסים גאונים שיש לנו, זה לא מספיק. כולם צריכים להיכנס לזה. ואני רוצה ללכת איתך לעוד נקודה אחת בנושא המורים. אתה יודע, הוויכוח בינך עכשיו לרן ארז, אני עוד פעם קורא עכשיו, תוך כדי זה אני מקבל את ההודעות שאומרות שהוא כבר הכריז על שביתה. הוא הכריז. הוא הכריז על שביתה. נכון. זה, אני לא, לפני שפתחנו את השידור... נכון, בשעה האחרונה. אז זהו, נכון. שפתחנו את השידור... עוד לא ידענו. לא ידעתי את זה. עכשיו אני רואה, רץ לי בטלפון, הסתכלתי, הוא הכריז על שביתה. מה זה אומר? זה בר שינוי או שזה... או שזה טקטיקה, מה זה אומר ההכרזה על שביתה? עד יום ראשון ב-8 בבוקר... עוד פעם תשאירו אותם במתח. אני אומר עוד פעם, אני מוכן, אני אעשה כל מאמץ, אני מחויב לכל מאמץ. אנחנו גם בונים פלן בי, זאת אומרת, מכניסים, בגלל המצב של המלחמה, אנחנו לא מוכנים שהנוער יישאר בלי פעילויות, ומכניסים פעילויות, מה שנקרא, השערה בלתי פורמליות, דרך אגב, לא ב-8 בבוקר, כנראה ב-10 או 11 יתחילו, וכן, ויעשו, כי אנחנו לא מוכנים שהם יישארו בלי מס, אנחנו נלך לכמה שיותר לתת להם. יש מבוגר אחראי שיכול לבוא ולדבר עכשיו על ליבם של המורים העל יסודיים, על ליבו של רן ארז? יש מישהו כזה? כי אני לא שומע גם לא את ראש הממשלה, וגם לא את הנשיא, וגם לא אף אחד. ואני אומר עוד פעם, זו תקופה, אני לא מתעמם, אני לא ילד קטן, אבל אני יודע כהורה שזו תקופה אחרת לילדים. ולא, ואני עוד גר בתל אביב, אני לא מדבר על, על הפריפריאלים הרחוקים שסבלו גם מצבל המלחמה בעוצמה. ההחלטה הזו של רן ארז זו החלטה שערורייתית במלחמה ללכת לשביתה, אין לה בעיניי שום היגיון. דרך אגב, רק לגבי שאלתך, הנשיא לא רלוונטי, אבל עם ראש הממשלה אני מדבר ואנחנו בקשר והוא מבין. יש לנו נושא של חוזים אישיים שקיים בכל המשק, חברת חשמל, נמלים, בהסתדרות המורים של היסודי, בתוך המשרדי ממשלה, באמת נושא סופר לגיטימי יותר מזה. אנחנו צריכים אותו בשביל המורים של העתיד שיכנסו עם ידע מקצועי טלנטים. לכן על זה אי אפשר לוותר. אז כל עוד רן ארז תקוע באיזושהי מדיניות ישנה שהיא לא רלוונטית לכלום, אני מעודכן, אני מכן... ממש מבואס, כי אני חשבתי שאתה תיכנס לפה, תהיה בבשורה, תוכל להגיד, חברים, אני אומר לכם, שנת הלימודים תיפתח, אני הולך לפתור את העניין, ואז אני מקבל... אז אני אומר לך, אז בוא ניכנס לפרופורציות. מלבד תלמידי התיכון, שנת הלימודים תיפתח במלואה, כולל בצפון עם כל האתגרים, כולל בדרום, בעוטף, בכל מקום, בגנים, ביסודי, בחטיבות, ייפתח במלואה. תלמידי התיכון, המורים שלכם, דרך אגב, איתם בכל הכוח, לצערי, רן ארז פוגע בהם במהלך 10 אחריות. אתה הולך לתת את כל הדברים האלה עכשיו בישיבת הקבינט, כי הזמינו אותך סקירה, לישיבת הקבינט ש... על העניין הזה. אז נכון, אז יכול להיות שבגלל העניין שתיארת, יכול להיות שזה יידחה לשבוע הבא, נראה. אני בעניין הזה נשתף את הקבינט. השר יואב קיש, אנחנו רצתי איתך מכמה נושאים, כן, כי תוך כדי מעניין. זה רץ לנו, ברור מעניין. שזה היה מעניין. אז המון תודה שהיית איתנו. ולבת שלך כל הכבוד. ללכת ללימודים. אמרתי לך, הבת שלי זה מהגנים הטובים של האמא, לא ממני. אז ממש תודה.